את הסרטון הקודם אני מחקתי, כי לא שמעו את הקול שלי וזה היה קצת מבאס. ועכשיו, זה בסרטון חדש, זה משתמש חדש שאני פתחתי בשביל מיין שלי. אם אתם רואים יש לי קצת דמויות והדמויות כאן רוב הדמויות על 0 בשביל שאני אשחק עם שלי Let's do this! אותו ל-1000. אז בואו נשתף את הכיסא שלי לעלות שלי ל-1040. בואו נתחיל בנוקאוט. התחלתי משחק, בואו נראה את הכלים שלי. אוקיי. Let's do this! וייפר הזאת נראית טובה. אני חושבת כדי יצרב עליי. אני לא בין הספרים. חושבים שרק אני אוקיי, גבי. בלינג בלינג! יאללה, צריכים לנצח עוד אחד. אני מצמנת ממיוחד שאני לחכה. אני מנסה להרוג את הספק הזה. רגע, זה לא כן, כן, לא. לא כן, כן, לא כן, לא כן. זה לא כן להציף. צריך להיזהר. פעם שעברה זה אוי, אני רואה שהפסדנו עכשיו, לא נורא. אני חושב שננצח בסדר. או שפשוט לא יהיה לנו. אוקיי, יאללה, בסדר, לא נורא. יאללה. כל מיני ספות. ספית אופן, באמת. אני ארגיב לנו. לעלות את הסרטונים של פורטנייט. מי שיודע לעשות צילום מסך מפלייסטיישן, אני אשמח שיעשו בפני. כדי שאני יכול לצלם לכם פורטנייט כל איזה טים אתם? מיינקראפט? וולפאק? פורטנייט? אני לא יודעת יאללה, ניצחתי. נראה לי שעכשיו נעשה לג'נדרי, אוקיי, לג'נדרי, לא מבוים. אבל קיבלתי אל פרימו. אל פרימו. נראה לי שעכשיו נעשה כל השלגן דו. ניסי שלי דו טוב, אני רוצה לאון. לא לאון, מורטיס. מורטיס היה מצא לי מורטיס. אשתי, אוקיי, מקס. Let's do this! ממש הסכים יפה. אוקיי, יאללה. מקס ירגיע אותו. יופי. צריך לחכות של בן אדם, יש כאן ליאון. אוקיי, הוא 6, ממש לא טוב לי, לא טוב לי בכלל. מבקש
שלי לחזור. זאת אומרת 753 תמיד. הערכתי את הפסים של היום. נראה רגע שהרקתי את הלום האמיתי. הרקת את הכפיל שלו. לא, איך אני שונא את הכפילים האלה? אוקיי, עכשיו לא הרקתי את הכפיל שלו. מה כשזה מתנגד? Let's go! אני חייב לחכות לחבר שלי יחזור שנצליח לנצח. גם בקבצתי שהיו איזה בוק. לא, אני בקבוצות בבא Let's go! הפעם ניקח נראה לי. יודעים מה? נמשיך עם שבע. Damn it! הפעם נעשה סמל. יאללה. אוקיי, בוא נראה. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אני מנסה לקחת את זה, מה אני רואה, אם אני מצליח לקחת את כל זה אני פשוט מנצח, אבל שלי זה לא טוב לקחת את הדברים. תבוא, אני חושב שהוא יהרוס ופשוט ייקח לי. תודה. אני נצחתי פה בבעיה יותר. אוקיי, לא, יצאתי מהבעיה. יש שאין פה בן אדם? אין פה בן אדם. נראה לי שאני יהרוג את הכפול. לא הצלחתי להגיד את זה, אבל זה בא לי טוב. הנה, אני יודע שהיא שם בשיח. אני נקפוץ עליהם, נתערב. נחכה שאחד יהיה 1 HP ויברח אליי. הנה, לא, הוא לא בא אליי. אני ראיתי אותך. שלום, תודה רבה. מקווה שלא ראו אותי. ראו אותי? נראה לי שלא ראו אותי. לא ראו אותי. מה, גם עזבו פה. מה, אני אבוא שיח? טוב, אני חייב. שניהם יורים לרחוק, ואני לא משהו ברחוק. בסה. יאללה, למראה. מגביעים. Let's do this! יאללה, נקבל. פעם שבוע היה לנו מזל. אוקיי, לא משהו. יאללה. וואי, אנחנו חייבים לצאת כדי להגיע ל-600 דברים. מה זה? נסתור לו שלותם, לא נראה לי נעשה. אני חושב שעדיף לנו לעשות עוד דברים. וואי, איזה סקין יפה. אתם רואים? Let's do this! This could get dangerous. אני אלך לשם.
כן, לא יהיה שם. תמות? כאן בשלנו, יאללה. לא, כאן צריך להרוג אותם ולהשלים את הפער בפשוט. Winning! נתנו לי שנייה, מובילים עלינו למה שבר חצי, מה אני עושה? למה אני עושה בזה? אוקיי, הובלה די, נו, איך אתם מובילים עלינו בדי הרבה? הסיפור שלנו אני חושב שהצלחנו. Let's go! לא נראה לי שיש לנו את הסיפור. יאללה, הפסדנו, לא נורא, נשחק הבא. נעשה ותחזיר. שבעצם לא משחקים. Let's do this! מה אתם מובילים לעשות? בולבול? יאללה, בולבול נפגד. נראה לי נפגד. נפגד מכם בשביל. Do this! יאללה. קמת. לא יודע מה. אוקיי, אני קמת. כדור, לא מלודי. טוב, אבל מלודי לבולבול זה טוב. ומורטיס גם. מורטיס צריך להיות בשער. גול. די לשתיים. Let's do this! של שתיים. My check. שתיים או של? זה כנראה הם עושים גול, נראה לי כן, לא. מלודי קשת, כדור סומך עליי. טוב, אם נהניתם מהסרטון הזה אני אשמח שתשימו לייק וביי.